Mood, you guys, we have a Papa John's mukbang. Let's get started. I'm so hungry. רק חטיף? זה רק חטיף? נראה שזה עם מספיק קלוריות כדי להאכיל משפחה שלמה ליומיים. We're gonna start off with the Diet Pepsi, you guys. Diet Pepsi. Period. כמובן שלא נשכח את הדיאט פפסי. הכי חשוב בארוחה, הדיאט פפסי. זה דיאט, הרי שזה הופך את זה לבסדר. זה מבטל את הקלוריות. אני חושב שאני צריך כבר לקנות קונן חדש, כי כבר אין לי מקום במחשב מהמשקל שבסרטון הזה. בכל מקרה חברים, ברוכים הבאים, אני גיא, והיום נדבר על קרינג' של טיק טוק. כפי שאתם מכירים, או שזו הפעם הראשונה שלכם, למזלכם, זה ג'יימס בולה, כוכב טיק טוק עולה שהתפרסם בזכות היכולת שלו להתחזות לפרה? Mood, you guys. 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 Mood. אוקיי, בכל מקרה. ג'יימס הוא בן 28 מלוס אנג'לס שמעלה את הכמויות ההזויות שהוא אוכל ביום יום. בואו נראה. Mood, you guys, we have 10 pancakes here. We're about to eat them for breakfast. Just a little snack before we go out for breakfast as a family. Mood, I already put all the butter, syrup, and everything. I think it needs a little bit more syrup. טוב, נראה שג'יימס בטוב ליבו מראה לנו את הדרך הקלה ביותר לאיך לקבל סכרת. בוא נודה לו על תרומתו למדע ולאנושות. באמת שאני לא מבין איך אפשר לאכול כל כך הרבה ולא להיכנס לקומה שנייה אחר כך. Today we're gonna eat more cereal. So guys, this is one of my favorite cereals. This one I got double stuff. I just love it so much. I need a bigger bowl. באמת ככה נראית קערת קורנפלקס. מה זה, קופסת אוריו? הוא אוכל חבילה שלמה של עוגיות אוריו לארוחת בוקר. זה בדיחה, נכון? הוא לא באמת אוכל את זה. בטח יש קאט, ואז אנחנו נראה ש... הולי שיט, הוא באמת אוכל את זה. אוקיי, אז נראה שקהילת המקבנג ASMR התאוששה מהר מהירידה במשקל של ניקו קאדו אבוקדו. וזה מי שבא להחליף אותו? Mood? What should I have for dessert? You know what? Oh my god, I forgot we had some cinnamon twist. Stay tuned for the cinnamon twist mukbang. Mood? מה יש לקינוח? הדבר היחידי שיש לקינוח אולי זה זריקת אינסולין. במקרים כאלה אני רוצה לשאול את עצמי אם באמת האנשים היו עושים את הדברים האלה? באמת, את הקריג' הזה שאנחנו רואים באינטרנט, אם לא היה את האינטרנט. האם אנשים באמת היו מגיעים למצבים כאלה מזעזעים? לא יודע, אני חושב אישית שזה הסוף של האנושות. זהו, נמאס. למה אני אומר את זה? טוב, אתם פשוט תצטרכו לצפות בקליפ הבא. וואי, בא לי להקיא. אני באמת חושב שלשפוך אקונומיקה על העיניים יהיה פחות כואב ממה שצפיתי עכשיו. אוי אוי אוי. טוב, לא הגיוני שרק אני אסבול מהצפייה בזה. הנה, קחו גם אתם כמה קליפים. טוב חברים, זה הכל להיום, מקווה שנהנתם. תנו לייק וסאב אם בא לכם לראות עוד, תכתבו לי בתגובות מה דעתכם על הפורמט החדש, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא.